ברשות כל הקהל הקדוש, סגרו קצת את הרמקום. הקדוש ברוך הוא, בעזרת השם, ייתן לכולנו ברכה והצלחה, ישועה ושמחה, סייעתא דשמיא הגדולה, כל אחד בכל אשר יפנה ישכיל ויצליח, ונזכה בעזרת השם לאור גדול, לשפע גדול, לנחת, כל אחד בכל מעשי ידיו, בעזרת השם, נזכה לראות באור גדול. בפרשת השבוע אנחנו רואים כי תצא למלחמה. התורה הקדושה אומרת לנו מתי שיוצאים למלחמה לאויב, והתורה ממשיכה ומפרשת ואומרת. אומרים חז"ל, על מי מדברת התורה כי תצא למלחמה? אומרים חז"ל, מדברת התורה על המלחמה שיש לאדם עם היצר הרע. כי תצא למלחמה עם על אויביך. היציאה למלחמה נגד האויב, מי זה האויב הגדול ביותר של האדם? אומרים חז"ל, זה היצר הרע, מלחמת היצר הרע, זה האויב הגדול שיש לאדם. חשבנו להקשות קושייה. התורה הקדושה, כל מילה שכתובה בתורה הקדושה היא מדוקדקת בדקדוק הגדול ביותר, ויש בה את הדקדוקים הגדולים ביותר. אין בתורה הקדושה מילה מיותרת חס ושלום, ואין תג קטן ביותר שהוא מיותר. אם כך, מה הפירוש? כי תצא למלחמה על אויביך. היה צריך לומר, כי תצא למלחמה. היה צריך לומר, כי תהיה מלחמה. מה זה כי תצא למלחמה? מה הפירוש כי תצא? מה התורה צריכה לבוא ולומר לנו כי תצא? בשביל מה צריכים לומר את המילה הזאת כי תצא? כי תהיה מלחמה? מה זה כי תצא למלחמה? בשביל מה צריכים לומר כי תצא למלחמה? אלא אולי חשבנו לפרש ולומר יסוד גדול. אנחנו רואים בתורה הקדושה על אברהם אבינו. אברהם אבינו היה לו 10 ניסיונות קשים ביותר. אברהם אבינו עבר 10 ניסיונות קשים ביותר שאפשר לשער ולתאר את הניסיונות שעבר אברהם אבינו. והתורה הקדושה מעידה ואומרת שאברהם אבינו עמד בכל 10 ניסיונות שהתנסה אברהם אבינו. 10 ניסיונות קשות ביותר עבר אברהם אבינו, ועמד בכל 10 ניסיונות שהקדוש ברוך הוא ניסה אותו. ואמרנו כמה פעמים, יסוד גדול. יש ניסיונות קיומיים, ויש ניסיונות יומיומיים. מה ההבדל בין ניסיון קיומי לבין ניסיון יומיומי? אז פירשנו ואמרנו כך. המדרש אומר, אברהם אבינו השם ניסה אותו 10 ניסיונות קשים ביותר. והמדרש מושל את זה ואומר כך. משל הדבר למה הוא דומה? למלך גדול שהתחתן עם אישה. האישה ילדה לו בן אחד. אחרי שילדה בן, עמד המלך והתגרש מאשתו. עברו כמה חודשים, המלך ריחם על אשתו שהתגרש ממנה, החזיר אותה שוב והתחתן איתה שוב. עוד פעם, ארתה, ילדה בן שני. מתי שנולד בן שני, שוב המלך גירש את אשתו. עברו כמה חודשים, החזיר המלך את האישה שוב והתחתן איתה. כך 10 פעמים 10 ילדים נולדו לו. נולד בן, המלך מתגרש מאשתו. שוב מחזיר אותה, נולד עוד בן. 10 ילדים, 10 גירושים. בבן העשירי התאספו 10 ילדים לאבא שלהם המלך ואמרו לו, אבא המלך, מסכנה האמא, כל פעם אתה מגרש אותה וכל פעם היא בפחד, כל פעם היא באימה וחרדה, אי אפשר כך לחיות. בבקשה, תנדור לנו, שיותר לא תגרש את האמא. התחתנת איתה פעם עשירית, אנחנו 10 ילדים, לא תתגרש עוד פעם מהאימא. אומר המדרש, נשבע ונדר האבא לילדים שלו ולאשתו, שהוא לא יגרש יותר את אשתו. כך אומר המדרש. אברהם אבינו הקדוש ברוך הוא ניסה אותו 10 ניסיונות, והניסיונות היו קשים ביותר. בניסיון העשירי עמד אברהם אבינו ואמר להקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ניסית אותי 10 פעמים, תדור לי שלא תנסה אותי עוד פעם. אומר המדרש, נדר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, שהניסיון העשירי זה ניסיון אחרון, ולא ינסה אותו יותר אף ניסיון. הקשנו קושייה חזקה ביותר. הרי אחרי ניסיון העשירי, שזה היה עקדת יצחק, היה לאברהם אבינו עוד ניסיון. איזה ניסיון? שרה אימנו נפטרת, מתה שרה אימנו. אחרי כן אברהם אבינו רוצה לקבור את שרה במערת המכפלה, עפרון מבקש ממנו סכום עצום ביותר של כסף. דברים קשים ביותר עבר אברהם אבינו. אז איפה ההבטחה והנדר שנדר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, שזה יהיה ניסיון האחרון, ניסיון של עקדת יצחק?
הרי השם נדע לו שזה ניסיון אחרון. והנה אחרי עקדת יצחק היה עוד ניסיונות. אחרי עקדת יצחק היה עוד דברים קשים. שרה מתה בגיל צעיר יחסית. אין איפה לקבור את שרה. דברים קשים ביותר עברו על אברהם. איפה הנדר של הקדוש ברוך הוא? אלא פה פירשנו ואמרנו יסוד גדול. יש שתי סוגים של ניסיונות שכל יהודי מתנסה בחיים. יש ניסיון שנקרא ניסיון קיומי, ויש ניסיון שנקרא ניסיון יומיומי. מה ההבדל בין ניסיון קיומי לניסיון יומיומי? ניסיון קיומי, כל אדם בחיים שלו, כל יהודי בחיים שלו, מחויב לעבור 10 ניסיונות קיומיים. מה זה ניסיון קיומי? מתי שאדם נכנס לניסיון קיומי, אין פתרון לבעיה שיש לאדם. כל דבר שכלי שאדם חושב לפתור את הבעיה שלו, זה לא פותר לו את הבעיה. והאלוקים ניסה את אברהם. מה זה אלוקים? מידת הדין. קדוש ברוך הוא מתנהג בזמן ניסיון קיומי במידת הדין. אדם פונה ימין, הכל סגור. שמאל, הכל סגור. כל מקום שאדם פונה בשעה שזה ניסיון קיומי, כל הדלתות סגורות לאדם. באותו זמן איך אדם יכול להינצל לעבור ניסיון קיומי? רק עם אמונה חזקה ותפילות חזקות ביותר, בתמימות עם הקדוש ברוך הוא, רק זה מה שיכול לעבור מניסיון קיומי. ומי שעובר ניסיון קיומי מהעשר ניסיונות שכל יהודי חייב לעבור בחיים, כמו אברהם אבינו, 10 ניסיונות אברהם עבר, כל יהודי מחויב לעבור 10 ניסיונות בחיים שלו. ואחרי שיהודי עבר את 10 ניסיונות, עברת ניסיון ראשון, עלית בגדולה רוחנית, בגדולה נפשית, עלית בכל המדרגות שאפשר לעלות. מי שנכשל בניסיון קיומי, כבר לעולם הוא לא יכול להחזיר מה שהוא היה צריך להיות. זה כבר לא אותו אדם, זה כבר לא אותו מציאות. הוא לא יכול לעולם להגיע למה שהוא היה צריך להגיע. זה ניסיון קיומי. ניסיון יומיומי זה ניסיונות שכל אדם כל היום עובר. אדם לא לשקר, לא לגנוב, לא לעשות מעשה כך, לא להתנהג כך, לא לפגוע בחברו. אלה ניסיונות יומיומיים. ניסיון יומיומי, חטאת, תעשה תשובה, תעשה סליחה, תמיד אתה יכול לחזור למדרגה הקודמת שהיית צריך להיות בה. ניסיון קיומי, אם נפלת בו, לעולם לא תוכל לחזור למקום האמיתי שמשם אתה היית צריך באמת לעלות ולהיות הלאה. זה הבדל בניסיון קיומי לניסיון יומיומי. לכן אברהם אבינו, עקדת יצחק היה ניסיון קיומי אחרון. אחרי כן שרה נפטרה, איפה יקברו אותה, כל הדברים הלאה, זה היה ניסיון יומיומי. זה לא היה ניסיון קיומי שהשם לקח לאדם את כל הכוחות להתמודד בניסיון קיומי. על פי זה אפשר לפרש, על פי היסוד הזה, בפרשת השבוע. מה הבעיה של אנשים בחיים? הקדוש ברוך הוא נותן לכל אדם ניסיונות. אין בחיים זמן שיש בו הפסקה מניסיונות. לפעמים יש זמן שנראה לנו שאין לנו בו אף בעיה, והזמן שקט והזמן רגוע ואין אף בעיה בחיים. זה רק נראה לנו. הדברים יותר עמוקים. לפעמים הדברים הם רק נזרעים, ולאט לאט זה גודל וגודל עד שאתה מבין שבחיים אתה נמצא בניסיון קיומי. מה קורה לרוב האנשים בעולם? רוב האנשים בעולם נמצאים בניסיון קיומי. גמרו אותו, נכנסים לעוד ניסיון חדש בחיים. מה הם עושים? את הכוחות נפש שהיה להם בניסיון הראשון, הם חושבים איתם להילחם בניסיון השני ולנצח את הניסיון השני. ואז מה קורה לאותם אנשים? הם נכשלים. מדוע? כי כל ניסיון זה עולם לשעצמו. הניסיון הראשון והניסיון השני הם לא אותם ניסיונות. הניסיון הראשון וההתמודדות הראשונה היא לא כמו ההתמודדות השנייה, זה דבר מנותק לחלוטין אחד מהשני. זה עולם וזה עולם. זה עולם לעצמו וזה עולם לעצמו. ניסיון ראשון צריכים כוחות וכלים מסוימים, ניסיון שני צריכים כוחות וכלים אחרים. עם אותם כלים אפשר לנסות להתמודד עם שתי הניסיונות. זה שתי דברים שונים לחלוטין במהות, שאפשר להיות שונים, אחד לא דומה לשני כהוא זה. על פי זה אפשר להסתכל על אברהם אבינו. אברהם אבינו, ניסיון ראשון, לך לך מארצך. אברהם גר בארץ, טוב לו שם, אלוקים אומר לו קום ותלך.
אברהם אבינו צריך כלים לנתק את עצמו מיושבי המקום, לנתק את עצמו מהמנהגים של המקום, לנתק את עצמו מהכל. והוא עושה את הניסיון הראשון, הולך והולך עם הניסיון הראשון באמונה גדולה בהקדוש ברוך הוא. פתאום אומר לו הקדוש ברוך הוא, ניסיון שני, תגור בארץ הזאת, תתחבב על יושבי המקום. זה ההפך מהניסיון הראשון. הניסיון הראשון להתנתק ממקום, הניסיון השני להתחבר למקום. אחרי כן יש רעב בארץ, אין מה לאכול, צריך לבנות כלים להתמודד עם רעב. אברהם אבינו בונה בנפשו כלים להתמודד ברעב, עובר את הניסיון של הרעב, פתאום אברהם אבינו עשיר עושר גדול, והשם ברך את אברהם בכל. ניסיון אחד של עניות, מיד ניסיון של עושר אחרי כן. הכלים להתמודד עם עניות, הם לא כלים להתמודד עם עושר. אחרי כן, קדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו להילחם ניסיון אור כסדים, להשתחוות לעבודה זרה או להישרף. אברהם אבינו אומר להילחם נגד כל האנשים שעובדי עבודה זרה, מקריבים את הילדים שלהם לבעל. אברהם אבינו נלחם נגד עבודה זרה בכל כוחו. אחרי כן הוא אומר לו, קדוש ברוך הוא, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק, תקריב אותו קורבן. כל הניסיונות של אברהם אבינו, 10 ניסיונות, מנוגדים אחד לשני. זה אי אפשר בכוח של הניסיון הראשון לנצח את הניסיון השני. אי אפשר בכוח של הניסיון השני לנצח את הניסיון השלישי. וזה הטעות של אנשים בחיים. אדם יש לו בחיים איזושהי התמודדות, הוא בונה כלים נפשיים, בונה כוחות נפשיים, בונה כל מה שהוא יכול נפשי להתמודד עם ניסיון ראשון. מתי שהוא מסיים את הניסיון הראשון ובא לו בעיה שנייה, הוא בונה ופותח את כל המחסנים בנפש עם הכלים שהוא נלחם במלחמה הקודמת להילחם במלחמה הבאה, ושם הוא נכשל. למה? כי זה כלים שונים, זה לא אותם כלים, זה לא אותם כוחות נפש, זה לא אותם אף דבר דומה אחד לשני. וזה מה שהתורה אומרת על אברהם אבינו. אברהם אבינו התמודד ב10 ניסיונות וניצח בכולם, עמד בכולם, כי בכל ניסיון וניסיון הוא הביא איתו כוחות נפש אחרים, הוא הביא איתו כוחות עצומים אחרים, ולא השתמש באותם כלים. היום זה לא אתמול, אתמול זה לא מחר, כל יום זה יום אחר לשעצמו. אנשים שחושבים לחיות על פי הכללים של אתמול היום, ועל פי הכללים של היום מחר, ולהעתיק דברים, הם טועים טעות חמורה. שם תחילת הנפילה שלהם, ושם תחילת הירידה שלהם. כל יום זה יום לשעצמו, המחדש בטובו בכל יום תמיד, כל יום תמיד מחדש בטובו, כל יום תמיד זה חדש, כל יום לאדם זה עולם חדש, כל יום לאדם זה מציאות חדשה ביותר, המחדש בטובו כל יום זה חדש, כל יום המציאות של כל יום היא מציאות חדשה. לכן התורה אומרת לנו, כי תצא למלחמה, אם אתה צריך שיהיה מלחמה, תצא מהמחשבות שלך, תצא מכל הדברים שאתה רגיל אליהם, תצא מכל התפיסות עולם שאתה נמצא בתוכם, אל תחיה ותעתיק את החיים, אל תהיה מכונה שמעתיקה את אתמול ואת שלשום ומה שהיה לימים הבאים, כתצא, תצא מהכל, תלך למציאות חדשה, כל דבר תתמודד איתו לשעצמו בצורה חדשה, בצורה, בראייה שונה לגמרי. אם תלך ותתנהג כמו אתמול וכמו שלשום, מחר ומחרתיים, אתה תיכשל במלחמה, לא תוכל לנצח במלחמה, כי תצא למלחמה. כל ניסיון זה יציאה חדשה, כל התמודדות זה התמודדות חדשה. אין התמודדות דומה להתמודדות שנייה. כל התמודדות זה מציאות חדשה לגמרי. וכל אדם צריך לבנות את עצמו להתמודדות חדשה כל יום, וכל ניסיון, איך הוא מתמודד עם זה. וכך התורה הקדושה אומרת, כי תבנה בית חדש, ועשית מעקה לגגך. הרי אם אדם בונה בית, ודאי זה בית חדש. יש אדם שבונה בית ישן, הרי התורה מדקדקת בכל מילה. מה הפירוש כי תבנה בית חדש? מי שבונה בית, הבית הוא חדש. מה התורה מספרת לנו כי תבנה בית חדש? כל הבתים שבונים הם חדשים. אף פעם לא מצאנו בית שבנו אותו והוא ישן. כי תבנה בית חדש, משום מה חדש? אלא התורה אומרת לנו, כמו שאמרנו, כי תבנה אם אתה רוצה לבנות בית ולהתחיל הכל עוד פעם, טוב, בצורה אחרת, חדש, תחדש, תצא מכל המחשבות שפעם היה לך בבית הקודם. הרבה אנשים גרים בבית,
עוברים דירה, מה עושים אותם אנשים? לוקחים את כל המציאות הישנה לבית החדש גם. כי תבנה בית חדש, תתנתק מהכל. תעשה את הכל חדש, תבנה את החיים שלך חדשים, תבנה את המחשבות שלך חדשים, תבנה את התפיסות עולם שלך חדשים. הכל תעשה חדש. תראה כל דבר חדש, דבר שמחודש, דבר שהוא חדש ולא דבר ישן. אל תמשיך את הדברים הישנים, אלא תבנה את הכל חדש עם מחשבה חדשה. וזה בעיה של אנשים שהם נשארים דפוסים בעולם שלהם ובמחשבות שלהם. ולכן חכמי המוסר אומרים שהרבה פעמים בחיים הקורה לאדם, יש לאדם עול הרעיון. מה הפירוש עול הרעיון? אדם יש לו בראש תפיסה איזה רעיון, ומרוב שהוא דבוק ונכנס לתוך אותה תפיסה, אותה תפיסה נהיית עליו כעול. היא עול הרעיון, היא נהיית עול על האדם, עול של רעיון על אותו אדם. אסור שיהיה לאדם עול הרעיון. אסור שיהיה לאדם עול של דבר, אלא אדם צריך התחדשות בכל דבר, וכוחות נפש בכל דבר, ולצאת מכל דבר, ולדעת בכל דבר להיכנס בצורה חדשה עם כוחות נפש חדשים. יש סיפור בגמרא שגמרא מספרת שיש בו יסוד גדול. גמרא מספרת על אלכסנדר מוקדון, שהיה מלך גדול וחזק שכבש את העולם ונלחם והשיג כל מה שהוא רצה בחיים שלו. אין דבר שאלכסנדר מוקדון רצה לכבוש, לנצח, שלא ניצח. הוא בא לחכמים ואמר להם, אני רוצה ללכת להילחם בערי החושך, ללכת לעשות שם מלחמה גדולה. חכמים לא אמרו לו לא, בירכו אותו. נסע אלכסנדר מוקדון אחרי ערי החושך. הוא הגיע לעיר, למדינה, שכל יושבי המדינה היו נשים. לא היו שם גברים. כל יושבי המדינה היו נשים. אלכסנדר מוקדון צר על העיר לכבוש את העיר. ואותם יושבי המדינה, הנשים היו חכמות מאוד. הם יצאו ואמרו לאלכסנדר מוקדון, למה תילחם בנו? אנחנו נשים. אם אנחנו ננצח אותך, יהיה לך בושה גדולה. אלכסנדר מוקדון, המלך הגדול, אישה ניצחה אותו. לא כדאי לך. ואם אתה תנצח אותנו, מה יצא לך מזה? היית גיבור על נשים? זה לא כדאי. לא כדאי לך לעשות את המלחמה. אם אנחנו ננצח, אוי לך. אם אתה תנצח, זה לא ייתן לך אף גדולה, לא ייתן לך אף דבר גדול. לא כדאי לך להילחם בנו. אלכסנדר מוקדון קיבל את המילים, קיבל את הדברים, אמר אתם צודקים, אני לא אלחם בכם, אני אדלג אתכם, לא אכבוש אתכם, אדלג אתכם. ואם ישאלו אותי, כבשת את כל העולם, את אותם נשים של המדינה, כבשת או לא? יאמר, אני לא נלחמתי עם נשים, לא רציתי לכבוש את העיר הזאת. אחרי כן אמר אלכסנדר מוקדון, אני רעב, תתנו לי בבקשה לאכול. מה עשו אותם נשים? הוציאו לו מגש מלא באוכל וכיכר של לחם, לא לחם, צורה של לחם מזהב. ואמרו לו תאכל. אלכסנדר מוקדון בא לאכול, לוקח את הכיכר, רואה שזה זהב, אי אפשר לאכול את זה. קרא לנשים ואמר להם, מה אתם נותנים לי בזהב לאכול? אני רוצה לחם, אני רעב, אני בן אדם רגיל שאדם הולך ימים ולילות רעב, אני רוצה לאכול, תיתנו לי לחם לאכול. אמרו לאותם נשים, לחם יש לך גם בבית. באת את פה לאכול לחם רגיל? אומרים חזר, כמה מוסר אותם נשים אמרו לאלכסנדר מוקדון. כל החיים של אלכסנדר מוקדון, המחשבה שלו הייתה תפוסה בדבר אחד, אני אוכל לחם. התפיסת עולם שלי, אני כובש מדינות. זה התפיסת עולם שלי. הוא לא ידע לצאת מהתפיסת עולם שלו. הוא ידע להיות לכבוש עוד מדינה ועוד מדינה. מה יצא לו מזה בסוף? כלום. מה עשו אותם נשים? הם רמזו לו רמז גדול ביותר. תצא מהתפיסת עולם שלך. את הלחם יש לך אותו גם בבית לאכול. אתה בא את פה, תצא מהתפיסת עולם שלך, תצא מהמחשבה שלך. זה יסוד גדול בחיים של האדם. אדם צריך לדעת להתחדש, לצאת מהתפיסות עולם שלו. מי שנמצא כל הזמן באותה תפיסת עולם שלו בחיים, במחשבה, הוא לא יכול להגיע רחוק, הוא יכול להגיע עד גבול מסוים. גם בלימוד התורה, אדם לומד איזשהו סוגיה, נמצא באיזשהו סוגיה, אם לא יהיה לו כוחות נפש להשיג עוד מסכת, להשיג עוד דבר, להשיג בעבודת השם עוד עניין, לעולם הוא לא יכול להגיע לאף דבר. אדם צריך שיהיה לו התחדשות וכוחות נפש חזקים ביותר,
לחשוב תמיד איך להשיג עוד בעבודת השם, איך להשיג עוד ביראת שמיים, איך להשיג עוד בעבודת השם, כך האדם יכול להשיג ולהגיע להשגות גדולות ביותר. אבל מי שלא רואה כך את החיים, אלא נשאר מקובע ונשאר בדעתו, בתפיסת עולם שלו, לא יכול להגיע לדברים רחוקים. לכן, עבודה של חודש אלול, מה אנחנו עושים בחודש אלול? העבודה שלנו בחודש אלול לצאת מהמציאות של החיים שהתרגלנו אליה עד היום. כמו שהנביא אומר, אל תהיה כסוס שוטף במלחמה. הסוס במלחמה רץ מהר, הוא נפצע, נשרט, נחבל, בסוף המלחמה הוא נופל ומת, אבל בשעת המלחמה הוא לא מרגיש את כל הפציעות שהוא נפצע. מה עושה היצר הרע? הוא נותן לאדם לרוץ בלי זמן לעצור ולחשוב. האדם צריך לדעת את הזמן שלו לעצור ולחשוב, לעצור ולהתבונן ולחשוב על מה שקורה איתו. למה תוקים בשופר בחודש אלול? מעוררים כוח גדול בלב של האדם, מעוררים בלב של האדם כוח גדול, שיש בו כוח גדול לעורר את האדם, תצא מהמציאות שלך. אור ישנים משנתכם, תצא מהתרדמת שלך, תצא מהמחשבה שלך, תחשוב על כל העולם ועל כל הדברים בצורה שונה לגמרי. תחשוב על הדברים בצורה אחרת. יש פה יסוד גדול. אמרנו כמה פעמים, מסופר על האחים הקדושים, הנועם אלימלך ורבי זושה שהיו קודש קודשים. מסופר עליהם שאיך הם היו מעוררים אנשים בעבודת השם. אם הם היו רוצים שאנשים יתעוררו בעבודת השם, איך הם היו מעוררים את האנשים? היו הולכים הנועם אלימלך ורבי זושה, מגיעים לאיזשהו עיר, לאיזה כפר, והיו רואים אדם שעשה עבירות, עשה דברים לא טובים. הם לא היו עומדים וצועקים עליו רשע, חטאת, גנבת, גזלת, הם לא היו כך מוכיחים את האנשים. מה היו עושים האחים הקדושים, רבי זושה והנועם אלימלך? היו יושבים ביניהם והיו צועקים אחד על השני, למה חטאת בחטא הזה? למה עשית את העבירה הזו? והם היו קדושי עליון, היו טהורים וקדושים וצדיקים גדולים, איזה חטא חטאו? כל היום היו בסיגופים, כל היום היו בקדושה, בטהרה, בעבודת השם גדולה. אבל אחד היה צועק על השני את החטאים שהם היו רואים שהאדם שיושב לידם עשה, והיו מוכיחים אחד את השני, עד שהבן אדם היה רואה אותם, אומרים דברים קשים אחד לשני, והוא היה אומר, אני חטאתי כך, איך הם עושים תשובה וצועקים אחד על השני וחוזרים בתשובה, אז אני צריך גם לעשות תשובה. היה בא אדם ואומר להם, בבקשה, אני עשיתי עבירה, תתפללו עליי, איך אני יכול לעשות תשובה, איך הקדוש ברוך הוא יסלח לי, איך הקדוש ברוך הוא ירחם עליי. פה זה יסוד גדול, שבחודש אלול צריך ללמוד אותו. יש דברים שלא צריך להוכיח בהם. אסור לעמוד ולצעוק ולהוכיח אדם ולבייש אדם ולבזות אותו למה עשית כך ואיך עשית כך ולמה עשית דברים כאלו וכאלו. יש דברים מתי שתדע, כמו תקיעת שופר, לתקוע בשופר בתקיעה אחת, התקיעת שופר לא אומרת כלום, היא לא צועקת מוסר, למה גנבת, למה רצחת, למה נאבת, למה עשית כך, לא, התקיעת שופר לא אומרת את זה, התקיעת שופר רק מעוררת את הלב בכל הדברים בבת אחת, זה מה שעושה התקיעת שופר, זה מה שצריכים לעשות בעבודת השם ובחודש אלול. יש דברים שלא צריכים ללכת להוכיח, יש דברים שלא צריכים ללכת ולבייש, יש דברים שלא צריך לומר כלום. אם אתה תעורר את עצמך כמו תקיעת שופר בנפש תאורה, בנפש נקייה, אתה מעורר את כל הסובבים אותך, וכל הסובבים אותך מתקדשים ומתארים ומתרוממים ומתקרבים לקדוש ברוך הוא בכוחות גדולים ביותר. וזה הזמן הזה של הימים האלו. הימים האלה לעורר את הנפש שלנו התעוררות גדולה ביותר בעבודת השם. התעוררות גדולה ביותר, ואדם צריך להגיע למחשבה של לחשוב כל דבר על כל מה שקורה עם האדם. אנחנו בחיים רצים, לא עוצרים, לא חושבים, לא חושבים מה קורה ואיך קורה. האדם צריך לשבת ולהתבונן התבוננות גדולה ביותר בכל מה שקורה איתו בחיים. יש גמרא מופלאת שרואים עד כמה אדם צריך להסתכל על כל מה שקורה לו בחיים. הגמרא מספרת ואומרת כך, מעשה ברבן גמליאל, רבן גמליאל שהיה נשיא של עם ישראל, שהיה מפליג בים באונייה, ופתאום הוא ראה מולו עוד אונייה מפליגה בים. הגמרא מספרת מי היה באונייה מול, רבי עקיבא. ורבן גמליאל מסתכל על האונייה מול ורואה פתאום שערה גדולה, האונייה שנייה עומדת לטבוע. הסתכל רבן גמליאל רבי עקיבא והצטער, עומד לטבוע בים. השערה התחזקה יותר, נשברה האונייה, רבי עקיבא טבע. רבן גמליאל הצטער בליבו על תלמיד חכם, רבי עקיבא, רבו של רבי שמעון בר יוחאי. רבי עקיבא שהיה אור גדול בעולם טבע בים. הצטער רבן גמליאל.
הגיע רבן גמליאל לבית המדרש, והיה בליבו צער גדול. פתאום היא נכנס לבית המדרש, רבן גמליאל, רבי עקיבא, שאל אותו רבן גמליאל, טבעת בים, ראיתי אותך לפני שעה, שעתיים, טובע בים, איך הגעת לפה? אמר לו רבי עקיבא, חתיכה של עץ נזדמנה לי, החזקתי אותה, וכל גל וגל שבא לפניי התכופפתי, עד שהגל עבר ואז התרוממתי. כך מספרת הגמרא. חשבנו להקשות קושייה. רבי עקיבא היה מדקדק תילי תילין של הלכות על כל תג וכל אות בתורה הקדושה. מה זה הוא אומר כל גל וגל? היה אומר כל גל שבא. מה זה כל גל וגל שבא התכופפתי? למה רבי עקיבא מדקדק ואומר כל גל וגל שבא? אלא אולי אפשר לפרש ולומר יסוד גדול. הרבה אנשים בחיים נמצאים בכל מיני תקופות בחיים. ומתי שיש תקופה קשה, אז בן אדם לא מסתכל על כל בעיה ובעיה קטנה שיש לו. אדם רואה באופן כללית, יש לי בעיה, יש לי צרה, הוא רואה את כל הבעיה כמקשה אחת. הוא רואה את כל הבעיה כחבילה אחת. הוא לא פורט את הבעיות, לא מפרק את הבעיות ככל עניין לשעצמו. הוא רואה הכל חבילה אחת, כואב לו על הכל חבילה אחת. כך דרך העולם. אבל פה רבי עקיבא, רבנן של כל עם ישראל, מה עושה? הוא מספר לרבן גמליאל ואומר לו, כל גל וגל שבא לפניי, כל גל, אדם תובע עשרות גלים, פחד ואימה, לא, רבי עקיבא תובע, סיכויים שהוא מת עוד כמה רגעים, כל גל שבא לפניו הוא עוצר וחושב, למה בא לי הגל הזה? מה חטאתי? מה פשעתי? מה עשיתי עבירה? הוא לא הסתכל על כל התביעה כחבילה אחת, אלא כל גל וגל שבא לפני רבי עקיבא, הוא פירט אותו ופירק אותו ופרט אותו וחשב למה הגל הזה בא לפניי? איזה עבירה עשיתי? וזה בעיה של אנשים בחיים. יש לאדם בעיה, הוא פותר את הבעיה. אבל אם לא פתרת את שורש הבעיה, תבוא לך עוד בעיה ביום שפתרת את הבעיה. כי הקדוש ברוך הוא לא מביא סתם בעיות לאדם. אם יש לאדם בעיה או צרה, סימן שיש משהו שצריך לפתור את זה. יש קרה משהו, איזה חטא, איזה אבון שעשית, שאתה צריך לפתור את אותה בעיה. אם תפתור את הבעיה ולא פרטרת את השורש שלה, היא תחזור מחר. וזה מה שקורה לאנשים. אנשים פותרים בעיה אחת שקרה להם בעסק, בחיים, בבריאות, אבל את השורש לא פרטו ולא סידרו, מחר חוזרת עוד פעם אותה בעיה, בצורה אחרת, בעניין אחר, אדם הולך מדחי לדחי, כל פעם משהו אחר. תראה מה שורש הבעיה ותפתור את שורש הבעיה. מר בי עקיבא מלמד אותנו, הוא תובע בים, אולי ימות כל רגע, ים הגדול שאין לו סוף. רבי עקיבא מה עושה? לא. הוא עוצר כל גל וגל וחושב, למה הגל הזה בא עליי? למה הצרה הזאת בא עליי? למה הבעיה הזאת בא עליי? כל גל, הוא גילה אותו ופרט אותו וחשב עליו למה בא אליו, וכך ניצל. זה סוד של לנצל. קדוש ברוך הוא לא מביא לך סתם גלים. קדוש ברוך הוא לא מביא לך סתם בעיות. כל גל, כל בעיה, כל צרה, יש לו שורש ויסוד למה. יש לזה שורש ויסוד למה. תחפש מה השורש, תפתור. כל גל שבא רבי עקיבא התכופף, התבונן בעצמו, חשב מה הוא עשה לו טוב, חשב מה צריך לתקן, ואז התרומם. עוד גל בא, גם עליו, התכופף, חשב, בדק מה, התכופף, ואחרי כן שוב התרומם. כך אדם מנצח את היצר הרע, כך אדם מנצח את הצרות והבעיות שבאים אליו לחיים. אבל אם אדם חושב הכל מקשה אחת, הכל בעיה אחת, הכל טענות, למה קרה לי, איך קרה לי, לא מגיע לי, לעולם אדם לא יכול ללכת הלאה וקדימה, כי הוא לא יודע את השורש, לא יודע את הסיבה, ולא מתקן את הסיבה. אפשר לומר עוד יסוד גדול. התורה הקדושה אומרת לנו דבר מפחיד. ירמיה הנביא בזמן חורבן בית המקדש, היה הולך משבט לשבט, מקהילה לקהילה, מבית כנסת לבית כנסת, מבית מדרש לבית מדרש, והיה צועק לכולם ואומר, אם לא תשובו בתשובה, הקדוש ברוך הוא יחריב את ירושלים, יחריב את הכל, נלך לגלות, ניסע לגלות, יהיה לנו צרות, בעיות. כל היום ירמיה הנביא היה צועק את זה. יום אחד הלכו אנשים למלך ואמרו לו, ירמיה הנביא מחליש את כל העם. החיילים במקום להילחם, הם כל היום מדברים, תכף נמות, תכף ייקחו אותנו בשבי, תכף ותכף הוא מחליש את העם. מה אמר המלך לעשות? לקחת את ירמיה הנביא ולזרוק אותו בתוך בור של בית סוהר, בור עמוק, שהיה מלא ביתית. לזרוק אותו שם זה העונש שלו. כך עשו לירמיה הנביא. הנביא מספר שירמיה הנביא הצטער, היה לו כאבים גדולים, הוא היה הולך ושוקע בתוך התית, היה לו קשה מאוד.
באותו זמן הלך מישהו למלך ואמר לו, איך נהרוג נביא? כבר הרגנו את זכריה הנביא. ואם נהרוג עוד פעם עוד נביא, ירמיה הנביא, יהיה דברים קשים ביותר לעם ישראל. אמר המלך, לכו ותצילו את ירמיה הנביא. מה עשו אותם אנשים איך להציל את ירמיה הנביא? לקחו בגדים, בגדים ישנים, קשו בגד לבגד, ועשו מזה חוט ארוך. ואת החוט שישלו זרקו לתוך הבור, ואמרו לירמיה הנביא, תחזיק, תקשור את זה בכתף שלך, במותן שלך, ואנחנו נמשוך ונרים אותך למעלה. מספרים חז"ל, עשה כך ירמיה הנביא, קשר, והתחילו למשוך אותו. מתי שהם התחילו למשוך אותו עם הבגדים האלו, היה לירמיה הנביא כאבים גדולים בכל הגוף. ואמר ירמיה הנביא בליבו, אם היו זורקים לי בפנים סולם, היה לי יותר נוח, הייתי תופס בסולם, מטפס ועולה, במקום שכל גופי עכשיו כואב לי כאבים גדולים ביותר. אמר הקדוש ברוך הוא בשמיים באותו זמן, הסבתא שלך, רחב, מתי שבאו המרגלים ליריחו לרגל את יריחו, איך היא שלחה למרגלים חוט או סולם להוציא אותם? הנביא מספר שהיא קשרה בגד לבגד, זרקה, וכך המרגלים החזיקו את זה ועלו לתוך חומות יריחו. אמר הקדוש ברוך הוא, הסבתא שלך רחב ירמיה הנביא, שלחה להם חבל כזה להינצל. אם הייתה שולחת סולם, גם לך היה סולם. צריך להקשות קושייה. ירמיה הנביא, הנביא הגדול של עם ישראל. ירמיה הנביא שהיה קדוש עליון, שהקדוש ברוך הוא אמר עליו, טרם יצרתיך ידעתיך. נביא על הגויים, הקדוש ברוך הוא אומר לו, טרם יצרתיך ידעתיך, נביא על הגויים. וירמיה הנביא בוכה לשם, כואב לו בגוף. הגוף שלו בתוך הטיט, בבית סוהר, טיט זה דבר שאוכל את הגוף, בכאבים. אומר לשם, ריבונו של עולם, אם היה לי סולם, הייתי יוצא מפה יותר נוח, יותר קל לי. אומר לו הקדוש ברוך הוא לפני 300, 500, כמה שנים, סבתא שלך רחב, לא שלחה למרגלים סולם, גם לך אין סולם. הקדוש ברוך הוא מדקדק ויש חשבון לכל דבר ודבר בעולם הזה, יש לו חשבון. מי שחושב שאין חשבון בעולם הזה, הוא טועה טעות חמורה. כל דבר, אפילו הקטן ביותר, יש לו חשבון גדול בשמיים. יש לו חשבון גדול, חשבון עצום בשמיים שאין כדוגמתו. הלילה זה יום ההילולה של הבן איש חי. בן איש חי היה קדוש עליון. שנים שנים שאומרים את התורות שלו, בן איש חי זה היה קודש קודשים. בן איש חי היה מלאך השם צבקות. אולי אנשים לא יודעים. הבן איש חי, אביו נפטר בגיל בזין באלול. והבן איש חי ישב שבעה, סוף השבעה של הבן איש חי, מה זה היה? יום הפטירה שלו, י"ג באלול. י"ג באלול כמו היום, יום הפטירה של הבן איש חי, הבן איש חי התמנה להיות הרב של בגדד. והבן איש חי היה רב של בגדד, רב של כל הקהילה, 40 שנה. מהי"ג באלול שנהיה רב של בגדד, אחרי 40 שנה בי"ג באלול נפטר הבן איש חי. בן איש חי היה קדוש עליון, היה קודש קודשים. כתב 100 ספרים, 50 וכמה ספרים התפרסמו, והשאר לא התפרסם. בן איש חי היה קדוש עליון, קדושה עצומה, קדושה גדולה, שאין כדוגמתה. בן איש חי היה אחד הקדושים הגדולים שהיו לעם ישראל. הוא אומר, אמרנו את זה כמה פעמים, עד כמה הקדוש ברוך הוא בא במשפט על כל מה שעושה האדם. כתוב בתהילים, עוברי בעמק הבכה, מעיין ישתו. מה הפירוש עוברי בעמק הבכה? אז אומרים חז"ל, מתי שאדם ימות ב-120, אפילו הצדיקים, הקדוש ברוך הוא מעביר אותם בעמק הבכה. מה זה עמק הבכה? דרך גיהנום הקדוש ברוך הוא מעביר גם את הצדיקים. ארי הקדוש, כולם שואלים, צדיק, למה הקדוש ברוך הוא יעביר אותו דרך גיהנום? צדיק, למה דרך גיהנום? אדם עשה מצוות, צדיק צריך להיות בגן עדן. למה עוברי בעמק הבכה, הקדוש ברוך הוא מעביר את הצדיקים דרך גיהנום? אז הבן איש חי אומר דבר שיש בו מוסר גדול. אומר הבן איש חי, הייתה איזו אישה שהייתה יפה תואר, שאיש עשיר רצה להתחתן איתה. אותו אישה לא רצתה בשום פנים ואופן. אותו אדם רצה ורצה, האישה התנגדה. עד שאותו אדם נפל לחולי. מרוב רצון נפל לחולי. עבר זמן, ואותו אדם, כולם בעיר היו מדברים, האישה לא רוצה להתחתן איתו, והוא בחולי, במצב לא טוב. יום אחד אותו אדם קם בריא ושלם, אין לו כלום. באו החברים ושאלו אותו, אתמול היית חולה, לפני שבוע היית חולה, לא יכלת לקום, לא יכלת לעשות מאומה. מה קרה פתאום? איך קמת? מה קרה לך פתאום? אמר אותו אדם, חשבתי, חלמתי, כמו שהתחתנתי איתה, זהו, אני לא רוצה יותר להתחתן איתה. אותו אדם, האישה הזאת שמעה את זה, רצה למלך בוכה ואומרת, המלך,
איך יכול להיות כזה דבר? האיש הזה חשב במחשבה שהוא התחתן איתי, חלם בלילה שהוא מתחתן איתי. מרוב מחשבות אני מרגישה עכשיו בזויה ולא טוב. הוא כך חשב, כך חלם, רע לי, אני לא טוב לי כך. אני קורא לו למשפט, קרא לו המלך למשפט, שאל אותו, זה נכון הדבר? הוא אמר, כן, אבל לא עשיתי כלום, רק חלמתי שהתחתנתי איתה, על זה אפשר לשפוט אותי? על זה אפשר לדון אותי על מה שחלמתי חלום? אמר לו המלך, כן, בארץ שלי לא חולמים חלומות, לא חושבים מחשבות כאלה. המלך כעס, למה הוא עשה כך? שאל אותו המלך, כמה כסף יש לך? כמה כל הרכוש שלך? אמר אותו אדם, כך וכך נקב בסכום. אמר לו המלך, כל הכסף הזה, תיתן אותו עכשיו לאישה הזו. כי היא מסכנה, חשבת עליה, חלמת עליה, זה הכנס שלך, כל הסכום הזה תשלם לה. אותו אישה לקחה את הכסף שמחה, חל לביתה, צהלה ושמחה, רוקדת משמחה. ואותו אדם יושב על הרגליים של המלך בוכה, למה, מה עשיתי? על מחשבה להניש אותי, איפה יש כזה דבר? איך שאותו אישה מגיעה לפתח ביתה, שוטרים מחכים שמה. אומרים לה שוטרים, המלך קורא לך שוב. אותו אישה חזרה למלך, אומרת למלך, מה קרה? אמר למלך, הוא לא חטא איתך, הוא רק חשב. אז גם את רק במחשבה היית עשירה שעה עד שהגעת לבית. ואותו אדם, הוא באמת לא חטא, רק חשב. על המחשבה שהוא חשב לו טובה, גם הוא נהנה שעה שהפסיד את כל כספו. אומר הבן איש חי, עוברי בעמק הבכה, מה הקדוש ברוך הוא עושה אפילו עם צדיק שלא עשה עבירות, אלא רק חשב מחשבות לא טובות. הקדוש ברוך הוא מעביר אותו דרך הבכה, דרך גיהנום. הצדיק פתאום לוקחים אותו לתוך גיהנום, מעבירים אותו בגיהנום, הצדיק בוכה. מה עשיתי? מה עשית? חשבת לעשות רע. על מה שחשבת לעשות רע, הקדוש ברוך הוא מעניש אותו לחשוב, שהוא עובר דרך גיהנום, שחס ושלום הוא נכנס לתוך גיהנום. בן איש חי היה קדוש עליון, בן איש חי היה קודש קודשים, קדושה גדולה, קדושה גדולה, שאפשר לשער ולתאר אותה. אומרים שאחותו של הבן איש חי, מתי שהבן איש, אומרים שהבן איש חי היה לו נשמה של יוסף הצדיק. אומרים שאחותו של הבן איש חי, מתי שהבן איש חי היה בן 5 או 6, קינתה בו, לא יודעים מה, דחפה אותו בתוך בור. והבן איש חי נפל שם וכמעט מת. וכמו שיוסף הצדיק היה בבור, אחים שלו זרקו אותו לבור, גם הוא היה בבור. עוד מסופר על הבן איש חי, שהבן איש חי, אחים שלו היו, היה להם עסק, והוא היה שותף בעסק. היה לומד תורה, הם היו עושים יששכר וזבולון, הוא לומד תורה והם עושים את העסק, ואחים שלו נכנסו לחובות גדולים. ולקחו את האחים שלו ואותו גם לבית הסוהר. הבן איש חי היה שנה בבית סוהר. ואחרי שהבן איש חי יצא מבית סוהר, 9 שנים הבן איש חי נעלם, לא ידעו איפה הוא. והבן איש חי היה יושב לומד תורה, נעלם, לא ידעו איפה הוא. אחרי 10 שנים, שנה בבית סוהר, ו9 שנים שנעלם, הוא חזר, כמו יוסף הצדיק. כמה זמן יוסף הצדיק ישב בבית האסורים? 10 שנים, ועוד 2 שהוסיפו לו על מה שאמר לשר המשקים, הוא סחרטני. אז גם הבן יוסף, הבן איש חי, כך היה על הבן איש חי. ידוע שהבן איש חי, מי בנה את ישיבת פורת יוסף? זה הבן איש חי. איך הבן איש חי בנה את ישיבת פורת יוסף? היה אדם מאודו, מקלקולטה, שבא לבן איש חי ואמר לו, אני רוצה לתרום, לבנות בית חולים בתוך רוב העיר העתיקה של ירושלים. אמר לו הבן איש חי, יש בית חולים לגוף, יש בית חולים לנפש. אתה תבנה בית חולים לנפש, ישיבה. זה מה שתבנה. ואז הבן איש חי שלח, היה לבן איש חי גבאי, שקראו לו בן ציון. ואותו גבאי של הבן איש חי, בן ציון, היה גר בארץ ישראל, שלח אותו הבן איש חי, ואמר לו, תחפש מקום בירושלים על גבעה שמשקיף כלפי הר הבית. וזה המקום ששם לבנות ישיבה, בית חולים לנפש. הלך אותו בן ציון וחיפש, הכל היה שייך לווקף של הערבים. וניסו כל דרך לקנות, לא הסכימו למכור להם. מסע בן איש חי שלח את התלמיד שלו ואמר לו, תיקח סלסלה של פירות ומתנות ותלך לראש שלהם ובפנים תשים 30 דינרים ותיתן לו את זה במתנה. כך נתן לו הבן איש חי, ואז התגלגל שמכרו את אותו אדמה איפה שהיום יש את ישיבת פורת יוסף, מכרו אותה ושם בנו את ישיבת פורת יוסף. זה הבן איש חי שהיה קודש קודשים, שהיה מלאך השם צבקות, כמה בקירות האלה, בישיבה הזאת, כמה פעמים אמרנו תורות בשמו, הבן איש חי זה קודש קודשים, זה מחשבות עמוקות בקדושה, בטהרה, בזכות הדעת, עצומה שאין כדוגמתו, זה התורה של הבן איש חי.
וזו זכות גדולה ביותר היום שמעוררים את הרחמים של הבן ישראי. גם היום זה יום ההילולה של רבוני מפשיסחה, שהיה גם קודש קודשים מהגדולים של עם ישראל, מהקדושים של עם ישראל, שצריך בלב שלנו לבנות הכנעה גדולה וחיזוק גדול בעבודת השם, בפשטות, לעבוד את הקדוש ברוך הוא במסירות נפש עצומה שאין כדוגמתה. זה זמן שכל אחד בלב שלו צריך להכניע את ליבו הכנעה גדולה להקדוש ברוך הוא, הכנעה גדולה שאין כדוגמתה. מי שלא עובד על הלב שלו להכניע את ליבו, איך נוכל להיכנס לראש השנה וליום הכיפורים? הרי זה זמן שהקדוש ברוך הוא מביא במשפט את כל העולם כולו. כמה רחמים עם ישראל צריך, כמה רחמים עם ישראל צריך שהקדוש ברוך הוא ישלח רחמים על עם ישראל, כל אחד באופן כללי ובאופן פרטי. כל אחד מאיתנו צריך רחמים גדולים מהקדוש ברוך הוא, וזה הזמן. זה כמו שיש לאדם משפט. מה אדם עושה בזמן שיש לו משפט? מחפש את הפרקליטים הטובים ביותר. רוצה שיהיה לו את העורך דין הטוב ביותר, להינצל במשפט. מי שלא לוקח עורך דין טוב, הוא ייקשר במשפט. יש לנו יום הדין, ראש השנה. מה זה הפרקליטים של האדם? זה המצוות והמעשים טובים שאדם עושה, הם הפרקליטים של האדם. אולי דבר שצריך לחשוב עליו הרבה כהכנה ליום ראש השנה וליום הכיפורים, זה יסוד גדול. יש עכשיו בעולם הרבה הרגשה והרבה מחשבות של ייאוש. אנחנו רואים הרבה אנשים יום יום באים אלינו, נמצאים בייאוש, נמצאים בעצבות, נמצאים בדכדוך הנפש. יש הרבה דברים על מה להיות בדכדוך הנפש ובעצבות. פרנסה לא קלה, חיים לא קלים, מחשבות של החיים לא קלים, פחדים מכל הכיוונים. אפילו שאדם באופן ישיר לא פוחד ברגע אחד, אבל הלחץ של הרבה מחשבות והרבה דאגות והרבה דברים שמסביב מכניסים את הלב של האדם לחרדה גדולה ביותר. צריך לדעת דבר גדול, שהנפש של האדם, הראש של האדם זה כמו מגנט. מי שחושב טוב, יבוא לו טוב. מי שחושב רע, יבוא לו רע. אדם צריך להיות חיובי, להשתדל בכל כוחו להיות תמיד חיובי. יש לנו כוס, והכוס היא חצי מלאה וחצי ריקה. אדם יכול לשבת ולפקוט ולומר, אני בוכה למה החצי כוס ריקה, ולפקוט בכי גדול ביותר, ולהצטער ולהישבר, ולכאוב לו כאב גדול ביותר. אבל אדם צריך, יכול להיות חכם גדול, ולשבת ולפקוט, ולשמוח ולצחוק ולומר, אני שמח איך החצי כוס מלאה, עוד מעט תתמלא גם החצי הריקה. על אותו כוס עם חצי מים אפשר או לפקוט או לשמוח, או לפקוט על החצי הריקה, או לשמוח על החצי המלאה. כך הגמרא מספרת על רבי עקיבא. בזמן חורבן בית המקדש, עבר רבי עקיבא וחברים שלו ליד בית המקדש, ראו שואלים רצים בתוך בית המקדש. כל הצדיקים היו בוכים, רבי עקיבא היה צוחק. רבי עקיבא אמרו לו, למה אתה צוחק? הוא אמר להם, יש נבואה שזה ייחרב, אבל יש נבואה גם שזה ייבנה. אני צוחק כי אני רואה את החצי המלא שזה עתיד להיבנות. יש זמן קשה, יש זמן לא קל. אפשר לפקוט על החצי כוס הריק, ואפשר לשמוח על החצי הכוס המלא. מה אנחנו צריכים לעשות? לשמוח שמחה גדולה על החצי כוס המלא. התורה הקדושה אומרת, דוד המלך אומר, וראה בטוב ירושלים כל ימי חייך. איך תעבוד על עצמך להגיע לדרגות גדולות? וראה בטוב ירושלים. תמיד תראה את הטוב של ירושלים. איך נראה את הטוב? נחרבה, נבנתה, נחרבה, נבנתה. איך נראה את הטוב? נראה את הצד החיובי. כל הזמן נראה את הצד החיובי, וראה בטוב ירושלים כל ימי חייך. אחרי כן יהיה לך כל ימי חייך. נסתכל בחצי כוס המלאה של טוב ירושלים. נסתכל בחצי כוס המלאה של הטוב של ירושלים. כך התורה מספרת על רבי עקיבא. רבי עקיבא היה עד גיל 40 שנה רועה צאן, איש פשוט, אדם פשוט ביותר. היה רועה צאן אצל כלבא שבוע. כלבא שבוע היה לו בת רחל שהייתה צדקת גדולה, התחתנה עם רבי עקיבא. כלבא שבוע גירש אותה, לא נתן לה כלום, נידה אותה מכל כספו. רבי עקיבא היה רואה את אשתו רחל שוכבת על הרצפה ויושנת בתבן, ועל שערה היה מלא קוצים ודרדרים ותבן. רבי עקיבא ראה את זה ובכה ואמר לה, יבוא יום שאני אעשיר ואני אקנה לך ירושלים של זהב על המצח שלך. תכשיט שקראו לו ירושלים של זהב. מה רואים פה רבי עקיבא? הוא היה יכול לפקוט איתה על התבן שעל השיער, על החצי כוס הריקה. רבי עקיבא לא בכה על החצי כוס הריקה. מה רבי עקיבא עשה? אמר לה על העתיד הטוב, שנהיה עשירים ויהיה לנו טוב, ועל החצי כוס המלאה, ירושלים של זהב, אני אשים על ראשך.
כל אדם יכול לראות את השלילי ויכול לראות את החיובי. כל אדם יכול לראות את הרע הגדול ביותר שיש לו בכל דבר ויכול לראות את הטוב הגדול ביותר. אם נשב ונחשוב על הרע ונצטער ונדאג ונחשוב לא טוב ונראה לא טוב, יהיה לו טוב. אם נשב ונאמין ונהיה בביטחון גדול בהקדוש ברוך הוא ובמחשבות חזקות, באמונה חזקה שנצח ישראל לא יהיה כלום לנצח ישראל. עם ישראל זה דבר שהוא חזק ביותר, יותר מכל דבר בעולם. אם עם ישראל דבוק באהבת חינם, אם עם ישראל קשור כל כולו אחד עם יהודים חברו באהבת חינם גדולה ביותר, אין כוח שיכול על עם ישראל. היה אבא שהיה לו 10 ילדים, האבא עמד למות, הוא קרא ל10 ילדים שלו ואמר להם כל אחד יביא איתו 2 מקלות. עמד האבא ואמר לילדים, כל אחד ייקח מקל וישבור, כל אחד לקח מקל ושבר. אחרי כן אמר האבא לילדים שלו, תפסו 10 המקלות השניות שאמרתי לכם להביא ותעשו את זה כמקל אחד, כמקשה אחת. אמר לבן הראשון, תשבור, אמר אני לא יכול. לבן השני אמר אני לא יכול. אמר להם, אבא, אם תהיו כל אחד לעצמו לבד, כולם יוכלו לשבור אתכם. אם תהיו 10 מאוחדים, אף אחד לא יוכל לשבור אתכם. וזה מה שהתורה הקדושה אומרת, ויהי בישורון מלך, בהתאסף ראשי העם. מתי יהיה בישורון בעם ישראל מלך? בהתאסף ראשי העם. מתי שראשי העם יהיו אסופים, יהיו אחד, אז ויהי בישורון מלך. המן הרשע רצה להשמיד את עם ישראל. מה הוא אמר לחשברוש? ישנו עם אחד מפוזר בין העמים, ודתיהם שונה. והוא מבקש מהמלך להרוג את כל היהודים. למה עם אחד מפוזר בין העמים, דתיהם שונה, מפוזרים, רבים, מחלוקות, כל אחד מאמין בדבר אחר בדת הזאת. מה אומר מרדכי, אסתר למרדכי, קבוץ את כל היהודים, תתאסף, תאסוף את כל היהודים, ורק אז אפשר לנצח את המן והחשברוש. אותו דבר גם עם ישראל. אם עם ישראל באהבה חינם, בחוזק גדול, ומתגברים על כל הכאבים ועל כל המחלוקות ועל כל הדברים הלא נוחים שיש בתוך עם ישראל. הנה שמענו בעוונות הרבים, היום נפטר אדם מהישיבה, חייל שמתפלל פה בישיבה, נדרס אתמול במכונית או בטנק, מה שקרה. אדם פה מהישיבה שלנו, אדם תלמיד מהישיבה שלנו, והתאסף ראשי העם, אנחנו זוכרים לפני הרבה שנים, מתי שהיו שומעים יהודי נפטר, כולם היו מצטערים, כולם היו כואב להם בלב. היום כל יום שומעים, פה נפטר אדם, שם נפטר אדם, בחור צעיר שמסר את חייו על עם ישראל, על כל הדברים הקדושים. אפילו כמה יודעים, מה יודעים, תלמיד, אדם שמתפלל, כל המשפחה, הוא בשבת היה פה בישיבה. מתי שכל אחד יכאב את הכאב של השני, מתי שכל אחד יצטער את הצער של השני, אז הקדוש ברוך הוא נותן לאדם אור אחר, כוח אחר, ואף דבר ואף אומה לא יכולה על עם ישראל. אף אומה ואף כוח ואף עניין. אין דבר בעולם שיכול ליד עם ישראל, מתי שעם ישראל מאוחדים, מתי שעם ישראל מוכנעים להקדוש ברוך הוא, מתי שעם ישראל קרובים להקדוש ברוך הוא, אין כוח שיכול ליד עם ישראל. עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב. עם לבדד, עם שהכוח שלו לבדד, שמתי שאנחנו בינינו חזקים, גם אם נהיה בדד, השם עם עם ישראל. אבל מתי שיש בעם ישראל סדקים וחורים, ויש בעם ישראל מחלוקות, אז אין לעם ישראל כוח להתמודד נגד אף דבר. אז זה אומר את הגמרא. עם ישראל או שעולים מעלה מעלה, או שנופנים מטה מטה. אין בעם ישראל אמצע. אין בעם ישראל אמצע. אצל יהודים או שהם נמצאים במקום הגבוה ביותר, או שהם נופלים למקום הנמוך ביותר. עם ישראל אין אצלו אמצע. גם באהבת חינם צריך למסור נפש כל אחד, להיות באהבת חינם, להיות במסירות נפש גדולה. ומתי שיש מסירות נפש ואהבה גדולה, יש זכות גדולה ביותר. בעזרת השם ביום שלישי יש לנו זכות גדולה, שנה יותר מכל שנה. נוסעים לקבר של הצדיק, הפלא יועץ, רבי אליעזר פאפו, שזה רבי יואל מסאטמר אומר שכל יהודי צריך להיות לו 2 רבנים, רב שחי בשמיים ורב בארץ ורב בשמיים. רב שהוא יכול ללכת לשאול אותו ולהיות איתו בקשר, ורב בשמיים שנפטר תמיד להתפלל בלב שהוא יהיה מליץ יושר בשמיים אצל הקדוש ברוך הוא עליו. הרב שלנו בשמיים זה רבי אליעזר פאפו. מגיל 14 נתנו כל יום חמישי שיעור בספר שלו. כל החיים שלנו ראינו ישועות ודברים מעל הטבע בכוח של אותו צדיק. אנחנו רואים שנים, כמה שנים שהולכים לפלא יועץ. כל אדם שהיה צריך ישועות, מי שלא זכה לכך או לא היה לו כך,
כמה כל שנה אנשים שאנחנו באופן אישית רואים ישועה בכל שנה ובכל בקשה ובכל תפילה שמתפללים שם להקדוש ברוך הוא. והשנה זה יותר. שנה הייתה שנה לא קלה ולא פשוטה עלינו ועל כל הקהילות של שובה ישראל בכל העולם. הייתה שנה לא קלה. שנה לא קלה, שנה שהיה בסבל גדול, שנה שהיה בצער גדול, שנה שהיה בדברים לא קלים. והשנה זה לא רק ללכת כמו כל שנה, ללכת ולהתפלל להקדוש ברוך הוא, שאותו צדיק יהיה מליץ יושר עלינו. שנה זה כוח גדול אחר. למה? משום שמתי שהולכים לקבל עזרה, ואחרי שמקבלים אותה, צריך גם ללכת להגיד תודה. אנחנו יודעים שבכוח של רבי אליעזר פפו, היה מידת הרחמים גדולה על הישיבה. היה ימים שממש ראינו ניסיון קיומי. כמו שאמרנו בתחילת השיעור, יש 10 ניסיונות קיומיים. זה היה ניסיון קיומי לנו באופן אישי, וניסיון קיומי לכל הקהילה שלנו באופן כללי. ניסיון קיומי במלוא מובן המילה ניסיון קיומי. הקדוש ברוך הוא עמד איתנו, והקדוש ברוך הוא ראינו ניסים ונפלאות מעל הטבע. ראינו ניסים ונפלאות מעל הטבע. כולם זוכרים לפני 8 חודשים פה, ישבנו ואמרנו שהיה ימים שהיינו בוכים, אלי אלי למה עזבתני. והיום ברוך השם אנחנו מודים לשם. הודו לשם כי טוב, כי לעולם חסדו. מודים לקדוש ברוך הוא על כל החסד, על כל הרחמים, על כל הטוב. היינו קמים בבוקר, היינו שומעים דברים שאנחנו לא מבינים מאיפה שומעים את אותם דברים. דברים שלא היו מובנים בדעת, דברים שלא היו, לא יכלנו להבין אותם. אנחנו הנה אומרים פה דברים שלא יכלנו להבין אותם יום, יום לא יכלנו להבין אותם. דברים שלא היו יכולים להתקבל על דעת, לא יכלנו לחשוב שיש כאלה וכך דברים, אבל זה ניסיון קיומי. מתי שיש ניסיון קיומי, אדם לא יודע מה, יש לו רק דבר אחד מה לעשות, לאהוב את השם, להידבק בשם, להכניע את ליבו, להידבק לקדוש ברוך הוא בכל כוחו, זה מה שיש לאדם לעשות. נסתכל בחצי כוס המלאה, החצי כוס המלאה, קדוש ברוך הוא נתן לנו ברוך השם יותר הכנעה בלב, יותר קרבה להקדוש ברוך הוא, יותר מצוות, יותר מעשים טובים. למדנו לאהוב את הקדוש ברוך הוא ולעבוד את הקדוש ברוך הוא גם בצער ואיסורים. גם בצער ואיסורים למדנו לעבוד את הקדוש ברוך הוא. וזה זכות גדולה ביותר, וגם זה דבר שמחשל את כל הקהילה הקדושה שובה ישראל. עשרות אלפים של אנשים שעיניהם נשואות בהלכה, במשנה, בגמרא, בחסד. 1,000 אברכים צריכים להחזיק שובה ישראל. 4,000 משפחות של עניים כל יום צריכים לאכול. 180 אלמנות כל חודש צריכים לקבל משכורת. כמה אור של ישיבות, כמה לילות של תורה, כמה שיעורי תורה. כל הדבר הזה, זה היה דבר של ניסיון קיומי גדול ביותר. על מה? על כלום, סתם. הסבא שלנו רבי יאשיהו פינטו, שאנחנו נקראנו על שמו, 400 שנה לא קראו את השם הזה. נלחם נגד עבודה זרה, נגד טומאה, והקדוש ברוך הוא העמיד אותנו בניסיון של 3 שנים על אותו דבר. יום אחד הלבנת פנים, לא יותר מהלבנת פנים, הלבנת פנים קשה ביותר ושפיכות דמים, דברים קשים ביותר. נו, אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו כוח לעמוד בדברים קשים ביותר. בעזרת השם נמשיך בכל כוחנו, למסור נפש, מסירות נפש גדולה ביותר על כל הדברים של התורה הקדושה. למסור נפש, אנחנו אומרים פה, זה הישיבה שאלפי תלמידים יצאו ממנה, אלפי תלמידים, אלפי שיעורי תורה, אלפי מצוות, מעשים טובים, כל פסח חסד שאין כדוגמתו, כל ראש השנה חסד שאין כדוגמתו. אנחנו מוסרים הודעה בשמיים, שאנחנו משתדלים בכל כוחנו שמעשינו יהיו לשם שמיים. ואנחנו מוסרים הודעה בשמיים פה, בפני כל הקהל הקדוש, במקום של תורה יום ולילה, שאין לנו בחיינו מאומה, פרוטה שחוקה. אנחנו מוסרים נדר חמור להקדוש ברוך הוא. אין לנו פרוטה שחוקה שלנו, פרוטה שחוקה. כל מה שאנחנו עושים, מוסרים נפש להקדוש ברוך הוא. רצים ממדינה למדינה. בעשרה ימים האחרונים היינו בישראל, בניו יורק שיעור, למחרת במיאמי שיעור, אחרי כן בלוס אנג'לס, בניו יורק שוב שיעור, למחרת בלוס אנג'לס שיעור, והיום בארץ ישראל. רצים מחטטים רגלינו מהישיבות ממקום למקום, לנסות להעיר את הישיבות ממקום למקום, שיעורי תורה, מצוות, מעשים טובים, זה מה שמעניין אותנו בחיים. בגיל קטן נדרנו את חיינו להקדוש ברוך הוא, ונמשיך בכל כוחנו, אף דבר בעזרת השם לא יעצור אותנו, להשתדל בכל כוחנו לעשות את זה. אנחנו מבקשים מכל הצדיקים היקרים והחשובים, אנחנו בלי נדר מקבלים מעצמנו להכניס ספר תורה, הודיה לקדוש ברוך הוא בפה ליועץ.
וזה יום של חג ושמחה, לא חס ושלום חג בצער של יהודים. השם יחזיר אותם בתשובה שלמה. אנחנו מתפעלים מהקדוש ברוך הוא שהשם ירחם עליהם. הם לימדו אותנו בחיים מה זה אכזריות. לא ידענו מה זה אכזריות, למדנו מה זה אכזריות. אנחנו מתפעלים מהקדוש ברוך הוא שהשם ישצח להם, ירחם עליהם, יושיע אותם, ירחם עליהם. אבל אנחנו נודה לשם ונתחזק בעבודת השם, נתחזק בהכנעה בהקדוש ברוך הוא, ונלך בעזרת השם מחי לחי, ובעזרת השם כולנו, אף אחד לא יצא מן הכלל. אנחנו רוצים לראות כולנו בפה ליועץ, בהכנעת הלב, בקדושה, בטהרה. נכניע את ליבנו ונעלה מעלה, ונזכה בעזרת השם לגאולה שלמה ולבניין בית המקדש במהרה בימינו. אמן.